לדעת והוא ממשיך לבד. נגמר לי בגלל הציפוי. כן, הציפוי, נכון? הוא עושה ויברציה. אני חבל שלא בלי אוטו, אחרת אני הייתי לוקח גם את השלי. אתה גדול, אה? נעשה חור אצלך בכנף, נשים חתיכת ציפוי. לא, זה הניילון עושה את זה. כן, שיעשה חור בכנף, נשים חתיכת בסדר גמור, אז תעשה אחר כך. שמש בא, כאן. לא ייגע בך, אל תדאג. מבטיח לך, לא ייגע בך, אל תדאג. זה שיהיה לך תמונות, אתה לא יודע. רחוק מאוד ממך. וואלה, כאן רחוק ממך 100 מטר. לא, מצטלבות הכנפיים אני לא יודע. אומר, אין לי כוח לעוד 400 שקל. לא, לא 400 שקל, אני לקנות את זה, לא לקנות, סתם לשים את השנה. איך הוא עלה? יאללה, ראית? כן. זה מטוס מאוד מוצלח, אני אסדר גם בשבילך כנפיים כזה. אני גם רוצה. לא, אני רוצה משהו